שלום חברים, זה השלטון הראשון שלנו. אני כאן עם חבר שלי ובאנו לעשות לכם שלטון של שטילה ברנרוט. אני בודק איך שהכל מונמך, אני לא יודעת אם שישמעו אותי. למרות שסטילה ברנרוט כבר לא הטרנד הכי גדול, עדיין בא לנו. הוא צודק. יאללה, אנחנו כאן בפאבליק, נגמר לי השחת הפרטי ואין לי כלום בבש, כאילו למה אני צריך משהו בבש? אין לי כסף. אני אתחיל איתכם קישור של מחדש רק שאני בריברי גבוה. כן, ואני שחקן מתחיל. נכון, לשחקן מתחיל. אין פה אף אחד. התחברת אליי? כן. לא נצטרך להריח. חולינרו וגם קטק. גם שאתה פוצר רק של מלונרה. נלבשתי לך לוזרית. לא שלחתי. אבל אין פה אנשים עם דברים. יש כאן רק מישהו יחד שהדבר הכי טוב שלו זה שף ואני הולך לגנוב. בטוח שזה שף? כן. בוא נראה. כשף. כן, אני רואה אותך גם. לא יודע שום שניות. תרביש לה. לא! אתה לא קונה ברובקס. טעות אחי. אם אני מוכרח זה אורה. עוד רבע שעה מסתמני טאקו בלוק. טאקו בלוק עוד רבע שעה? כן. אז במה זה של כאן? לא, שילאוט. וואט ארבל! מה? למה אתה מרביש? זה לא אני. אוי, בוא נעיף אותה. ניסיתי, לא הצלחתי. אם אני משל... מגע, זה היה מגניב אותה. אני מנסה להעסיק אותה. שימה משחק, שי. תאהבי איתך. יש לי... אולי נחליף שרק. למה? כי אין פה אנשים עם דברים כאלה טובים. כאילו, אני רוצה סיקרטים כאלה. צודק, נכון? אוקיי, יאללה. די. אוקיי, יש כאן אנשים בסדר. וואו! מה זה? זה משהו... זה גרוע בטעות. אבל זה נדיר נראה לי. לא, זה לא, יש לי את זה אתמול בפיוז משין. זה הדבר הכי נדיר, אני שמתי 4 נובים. יש בגלל החתיכת פח הזה. בוא נבדוק בקומות למעלה. וואו! אני בחיים לא אומר את זה, אבל אני לא אקח את הברבור. אוקיי. זה פרק קרוע. אין לו כלום בקומה השלישית כנראה. כן, כל האלה יש כמות הם סקאמרים. יש פה מישהו עם נובים. לגנוב קפוצ'ינו או פורפור? ברבור מביא יותר בלי. נכון. לא. מה אתה עושה? זה לא אני. כן. איפה הבייס? די, איפה הבייס? אני מרבש, ללך כבר לבייס, לוגי. לא, הוא בא אליך. הוא הפתיע אותי. איפה הבייס לי? לא, בחור הפתיע שלך מאחורה, איזה זבל. בלי גגו, זה שבר אברקדברה. זה עושה משהו טוב. בוא נלך לגלים. לא, איזה. סבבה. עוד 12 דקות. אבל אין לי את הגלים פה. אין לך את הגלים? תעשה ריברט. כן, נראה לי זה אין לי כסף. אז תחסיר 1,000,000 שקל, לא בעיה שלי. אוקיי, אנחנו בינתיים נחכה לו.
אנחנו נכנסנו כאן לבליו.